זה הזוי להיכנס פנימה. יש לי את כל הסיבות בעולם להישאר ללמוד, אבל מבחינתי, המבצע הזה לא היה יוצא אם אני לא בפנים. מצד אחד אני אוהב את החיים מאוד, אני רוצה לחיות אותם, מצד שני אני רוצה להיות זה שפוגש את המחבל בעין. כל מה שהתגייסתי וכל מה שעשיתי עד לרגע הזה, זה בשביל באמת להיות בפנים, בזמן לחימה. כרגע עם ישראל צריך אותי שם, ואני הולך להיות שם. אני מתגייס ב-2008 ליחידת דובדבן, זו יחידה שמתמחה בלוחמה בטרור. יצאתי מדובדבן ללימודים, מתחיל מבצע צוק איתן. מבחינת היחידה, כרגע מחוץ ליחידה, מה אני עושה? להמשיך ללמוד, כמובן שאין סיכוי. ואם עכשיו יש לחימה ויש מנהרות התקפיות שמחבלים יוצאים עכשיו ונכנסים לתוך יישובים ומרצחים, חייב להיות בפנים. החלטתי לעצור שנייה את הלימודים ולהצטרף. אחד, דיברתי פטע בצהלי. יחידת דובדבן מקבלת משימה ויוצאת לעזה. נוסע ישר ליחידה, חובר לאיזשהו מפה, אני אומר לו, אני איתך. במשך שישה ימים התקדמנו. אני מסתכל, ממש נראה לך סרט. אתה מרגיש את הירי ואתה מרגיש, אוקיי, כאילו יש סיכוי שאני לא חוזר מפה. כל מקום יכולים לראות בך, אז פיק מישהו נכנס למנהרה, הוא יכול לצאת מאחוריך, אז אתה כל הזמן כאילו תמיד צריך להבטח את עצמך ב-360. ואז ביום השישי אנחנו מקבלים מידע על מנהרה התקפית, 200 מטר מאיתנו. אני תפסתי פתח, חבר תפס פתח. מחבל שלא זיהינו, שיצא מאיזשהו פיר בצד, נותן צור רוחב. אני מזהה אותו, אני כאילו מזהה את הפרצוף, אני מנסה להשיב באש. הוא הגיע לי בברך, אני נופל שמאלה. המחשבה עוברת ואומרת, שיט, נפגעתי. כאב מטורף. אתה מרגיש שכל הגוף מתנקז לאיזשהו נקודה אחת, ואז איזשהו פיצוץ מאוד גדול, ואני כאילו מנסה להתחיל לזחול אחורה. במאות השנייה האלה המחבלים, כאילו זיהו שנפלתי ממש לתוך המסדרון. אני בתוך הפתח, אני מסתכל, אני רואה שלושה קנים שמופנים אליי, הם פשוט הוציאו ככה את הידיים, והתחילו לראות את זה עברי. אני שוחר, ואני מסתכל למוות בעיניים. כאילו זה רק עניין של שניות עד שהכדור יפגע בי, אני יודע מה זה, לראות משש מטר. יש לי איזו נקודה שאני משלים עם זה. ואז בשנייה הראשונה שאחד מהם החליף מחסנית של המחבלים, חבר באמת תחת אש בא ומשך אותי, הוא הציל את החיים. כשהזיזו אותי והסתכלתי על הנקודה, זה היה נראה כמו ממש גזירת רצח כזאת שמציירים בן אדם, ככה זה היה עם כדורים. אין לי הסבר הגיוני. אין לי תשובה לזה. באמת, זה יד מלמעלה שהזיזה אותה. באתי קרוב ל-4.5 ליטר דם. אתה מרגיש את הקור הזה שמתחיל לחלחל לך, עיניים נעצמות לך. הרגשתי שאני מאבד את האחיזה בחיים. הסתכלתי כזה מסביב, ראיתי את כל החברים, את כל הסיטואציה. אתה כאילו אומר, אוקיי, כאילו מפה אני לא יוצא. תעצור את זה. תעשי סטטיק הזה, לא! תעשי סטטיק הזה! היה לי שלווה מאוד גדולה. ידעתי שאני עומד למות. אבל אני מרגיש לגמרי שלם עם ההחלטות שעשיתי. אם כבר ליפול, אז ליפול ככה. הוצילו אותי בשטח, עשו כאילו אחיה, פתחו לי נתיב אוויר, מכניסים נוזלים, מכניסים כאילו הכל כדי שנייה אחת להחזיק את הליטר וחצי דם שנשאר לי בגוף. כשעצמתי עיניים, לא חשבתי שאני אפתח אותם שוב. הפציעה הזאת לקחה אותי לאתגר המנטלי הכי קשה שחוויתי בחיי. אתה פתאום ממקום שאתה רגיל לתת העזרה, אתה מגיע למקום שאתה שוכב במיטה ואתה לא יכול לעשות את הצרכים שלך בלי עזרה של אחרים. פתאום לא להיות מסוגל לעמוד, לא להיות מסוגל ללכת. משהו שבר אותי שם. אתה צריך כל פעם למצוא כוחות, אתה כבר עם הלשון בחוץ, ואתה גמור אחרי 3 שנים של פיזיותרפיה כל יום אינטנסיבית, ואתה לא מרגיש שזה זז, ועוד ניתוח, ואתה מרגיש שכל החיים שלך תקועים, כל החברים שלך כבר זה בתפקיד שלישי שלו של מפאי, ואתה כאילו עדיין בשיקור. מלחמה צוק איתן נגמרה, אבל מה שאחרי זה המשיך, כאילו יש עוד לחימה, כאילו אתה נלחם בלחזור לחיים.
יש לך בסוף בחירה בנקודות האלה. הבנתי שאוקיי, כאילו, נפגעתי בברך. יש דברים שאני לא יכול לעשות, אבל יש כל כך הרבה דברים שכן. הספורט שאני הכי אוהב זה ריצה. כאילו זה משהו שהייתי מכור אליו. התחלתי כאילו לחשוב מה אני יכול לעשות אחרת. אמנם אני עושה את זה בתוך המים, אבל חזרתי לרוץ. הכאב שמה, כאילו מה אתה יכול לעשות? לברוח ממנו. כשאני אקום יכאב לי, כשאני אלך יכאב לי. אני אומר תודה על כל רגע שאני כן יכול לדרוך על הרגל. לפני שבוע, אחרי 4 שנים, החלטתי גם לנסות לחזור לגלוש. קיבלתי הרבה אבנים במסע הזה, אבל גם קיבלתי הרבה מתנות במסע הזה. יצאתי משם בשביל משהו. מה אני לומד מזה? זה משהו שהוא ילווה אותי, אני חושב, לכל החיים.